כשאנחנו עולים לרבי שמעון, מה חושבים? יש מצווה לאהוב את השם, יש מצווה יותר גדולה. ובו תדבק. מה זה יותר? יותר מלאהוב זה ממש להרגיש שלא רק מלוא כל הארץ כבודו, אלא גם בתוכי. לתאתר פנוי מיני. איך עושים את זה? אז כתוב שדרך נדבקים בצדיקים, באמצעותם, אתה זוכה לדבקות בקדוש ברוך הוא. כן. אתה עולים לציון של רשב"י, אז זה דרך הצדיק שכולו מלא שכינה, אתה זוכה לדבק בקדוש ברוך הוא. וצריך תמיד להיות מכוון למקום הזה. לדעת, אני עולה לפה שער, כמו שאומר רבי אלעזר הזכרי, השירים הם כדי להידבק בקדוש ברוך הוא. כל מה שאתה עושה שם, הכל יש לו מכוון למטרה אחת. וכל הדרך אתה מכין את עצמך. קורא את האידרה, קורא שבחי הרשב"י, לומד לימוד, כל לימוד מתורת רבי שמעון, הכל שבסוף תזכה להגיע לדבקות. והכל זה הכנה לבית מקדש. כי הגמרא אומרת שצדיקים זה בחינה של בית מקדש. שניהם נקראים עיניים, שניהם נקראים אור. כן. כשנעשה את העבודה שלנו כאן בצורה נכונה, אז נזכה לעלות למדרגה הבאה של בית המקדש, יהי רצון במהרה בימינו אמן.